Shabbat Shalom and welcome to Temple Bethel, here for Shabbat services, to enjoy and to have a moment of peace and learning. We begin our services this morning on page 105, the Shacharit service for Shabbat, on the third paragraph, using our Shabbat and Festival prayer book with the words of Shochen Ad. שוכן עד מרום וקדוש שמו וכתוב רננו צדיקים באדוני לישרים נאווה תהילה בפי ישרים תתהלל ובדברי צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתרומם ובקרב קדושים תתקדש. ובמחלות רבבות עמך בית ישראל ברינה יברך שמך שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו להודות להלל לשבח לפאר רומם להלל לברך להלל ולחלס על כל דברי שירות ותשבחו דוד בן ישי עבדך משיחך ישתבח שמך לעד מלכנו אל המלך ברכות והודאות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול ותשבחות אל ההודאות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך אלכי העולמים יתגדל ויתקדש שמי רבה ועלמד יברח קירותי וימליך מלכותי וחייכון וביומכון ובחייך בית ישראל בגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם עולמי עמיה יברך וישתבח ויפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לעילה מנחה ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה תאמירן ביעלמו ואמרו אמן. הכל יודוך והכל ישבח והכל יאמר מן קדוש קרונה רחמך רבים רחם עלינו זן מסגברנו הנה כרכך אדוני אלוהינו בעולם הזה הביאין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא אפס ותחגו עלינו למות המשיח הביאנו מלך המושיענו לתחיית המתים אל אדון כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה גדלו וטובה עלי עולם תדודונה סובבים אותו המתגאה החיות הקודש נהדר בכבוד על המקווה זכות ומשול לפני כיסו חסד ורחמים לפני כבודו טובים מאורות שברא אלוהינו יצרם בדעת בבינה ובהשכל כוח וגבורה נתן בהם
להיות מושלים בקרב תבל, מלאים זיו ומפיקים נורא, העזיבם בכל העולם, שמחים צאתם וששים בבואם, עושים ביים הרצון קונם, פאר וכבוד נותנים לשמו, צהלה ורינה לזכר מלכותו, קרא לשמש היזרח אור, והתקין צורת הלבנה, שבח נותנים לו, כל צבא מרום, תפארת וגדולה, שרפים ואופנים, וחיות הקודש, לילה ששבת מכל המעשים ביום השביעי. לפיכך יברכו ויברכו לילה לכל יצוריו, ושבח יקראו לך. השמיים יביא על הארץ מתחת, תברך משה שבח מעשה ידיך, וירא מאורי אור, שעשית יפארוך הסלע, תפרץ צורנו מלכנו וגואלנו, אורי קדושים, השתבשנו למעלה. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים במה וביראה רצון נכונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובטרה, בשירה ובזמרה, בשירה ובזמרה, בשירה ובזמרה, בשירה ובזמרה. היי דה דה דה, היי דה דה, היי דה דה, היי דה דה, ומברכים ומשבחים ומפארים ומעריצים ומקדישים וממליכים את שמו. וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה, להקדיש ליוצרם נחת רוח, בשפה ברורה ובנימה קדושה, כולם כאחד עונים ואומרים ביראה, קדוש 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו. והאופנים וחיות הקודש, ורעש גדול מנסים לעומת צרפים, לעומת המשבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ליל ברוך נעמות ייתנו, למלך אל חי וקיים. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשי כאמור, לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו, אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו. ברוך אתה אדוני יוצר המאורות, אהבה רבה אהבתנו אדוני אלוהינו, חמלה גדולה ויתרה חמלת עלינו. אבינו מלכנו בעבור אבותינו שבטחו בך, התלמדם חוקי חיים, כן תכוננו ותלמדנו. אבינו אב הרחמן, המרחם רחם עלינו, ותן ליבנו להבין ולהשכיל, לשמוע ללמוד וללמד, לשמוע ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך, באהבה והרנו בתורתך, והבק לבנו במצוותיך, ויחל לבבינו לאהבה וליראה את שמך, ולא נבוש
לעולם ועד, לא נבוש לעולם ועד, יהי בשם קודשך הגדול והנורא בתקנו, נגילה ונשמחה, נגילה ונשמחה בישועתך. Now put together the Sitziot of your Tali in preparation for the Shema Israel on page 112. והביאנו לשלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו, יהיה לפועל ישועות אתה ובנו בחרת מכל עם ולשון, וקירבתנו לשמך הגדול לסלע באמת, להודות לך ויחידך באהבה. ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך וכל נפשך וכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשיתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות ידיך והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. והיה עם שמות ישמעו. ישמרו לכם פן יבטל לבבכם וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם. האדם אשר נשבע אדוני לאבותיך לדין. ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר. תזכרו עשיתם מכל מצוותיי. אדוני אלוהיכם אמת ויציב ונקום וקיים וישר. ויפה דבר הזה עלי לעולם ועד אמת. לדור ודור הוא קיים ושמו קיים וחיסון נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת ודברו וחיים וקיימים. חוק ולא יעבור אמת, שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, מלכנו מלך אבותינו, גואלנו גואל אבותינו, יוצרנו צור ישועתנו, הודינו ומצילנו מעולם שמך, אין אלוהים זולתך. עזרת אבותינו אתה מעולם מגנו מושיע לבניהם אחריהם בכל דור ודור. אתה בים סוף בקעת וזדים דיברת ודידים העברת. רם ונישא גדול ונורא, משפיל גאים ומגביה שפלים, הוציא אסירים ופודה ענבים, ויוזד עלים ויעונה לעמו בעת שבה ומלאו, הילולל עליון ברוך ומבורך. משה ובני ישראל לך נושירה, בשמחה רבה ויאמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, דורות תהילות עושה.
חרשה שבטו גאולים, לשמך שפת הים, יחד כולם הודו והמלכו, ויאמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. To Israel, ומערכת ישראל, ובחינומך, יהודה וישראל, עולנו, אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל, ברוך אדוני. Shacharit Silent Amidah begins now, page 115b. נשמח משה. The out loud portion of the Amidah for Shabbat morning begins page 115b. Baruch atah Adonai, Eloheinu ve'Elohei avoteinu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, ve'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון, ומלך חסדים וטובים וחוני הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני. מגן אברהם ופוקד שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מקיים את מטריו להושיע, מחכה לחיים וחסד, מקיימת ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר מחמוך, בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמנת להחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיי המתים.
נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב ביד נביאך וקרא זה ויאמר. קדוש, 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 אדוני צבאות, מלך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים קול, מנסים לעומת צרפים, לעומתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך ידי מתי תמלוך בציון בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון תתקדש ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור ולנצח נצחים ידי בינינו תירנה מלכותך כדבר אמור בשירי עוזך על ידי דוד משיח צדקך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נטיש. ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. Please be seated. Page 117, ישמח משה. ישמח משה במתנת חלקו, כי יבד נאמן קראת לו, כליל תפארת בראשו נתת בעומדו לפניך על סיני, ושני לוחות אבנים הוריד בידו, וכתוב בהם שמירת שבת, וכן כתוב בתורתך. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ידי ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. ולא נתתו אדוני אלוהינו לגויי ארצות, ולא הנחלתו מכנו לעובדי פסילים, וגם במנוחתו לא ישכנו ערלים. כי לישראל עמך נתתו באהבה, לזרע יעקב אשר בם בחרת. מקדשי שביעי
כולם ישבעו ויתענגו מטובך, והשביעי רצית בו וחידשתו, חמדת ימים, אותו קראת. זכר למעשה בראשית, אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך. שבענו מטובך, ושמחנו בישועתך, ותהה ליבנו לעבדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון, שבת קודשך ינוחו בישראל, מקדשי שמך ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. רצה אדוני אלוהינו בימיך ישראל ותפילתו ובשבר עבודה בביתך ותפילתם באהבתך וברצון היא רצון תמיד עבודת ישראל עמך ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון. מודים אנחנו לך, שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו צורכנו בנשימתו ולרבותינו דרך נספר לילתך. עתו כי לא כלו רחמך והמרחם כי לא תמו חסדיך מעולם מעולם קיווינו לך ועל כולם יתברך ויתרומם שמך מלכנו תמיד לעולם ועד. וכל החיים יודוך סלע והללו את שמך באמת, האל ישועתנו ועזרתנו סלע. ברוך אתה אדוני הטוב ושמך ולך נאה להודות. אלוהינו ואלוהי אבותינו ברכנו בברכה המשולשת בתורה הכתובה על ידי משה עבדך האמורה מפי אהרון ובניו כהנים עם קדושך כאמור. יברכך אדוני וישמרך, יאיר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. שים שלום טובה וברכה, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל, על כל ישראל עמך. ברכנו אבינו כולנו כאחד, כולנו כאחד באור פניך, כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום, רחמים וחיים ושלום. וטוב בעיניך לברך את עמך, לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. יקרא ויקרא שמי רבו ויאמר יברך יהודי ומליך מחורי בחייכון ומכון וחייך בישראל בגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבם מבורך לעולם ולעולמי עלמיא.
יתברך וישתבח ויבר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לילה מנכו ברכלה ושירתה תוס פרטה ונחמת אדם מרם בימה ואמרו אמן יתקבע צלות ההון ובאת דכו ישראל קודם אבהון וישמעיה ואמרו אמן ישלמה רבה מן שמעיה וחיים עלינו ויעקו ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ויעקו ישראל ויאמרו אמן. Please be seated. Shabbat Shalom and welcome to Temple Bethel. We're about to begin our Torah service. This morning we have two parashiot combined together, Parashat Acharei Mot and Kedoshim. It should be familiar to you because Parashat Acharei Mot is the Torah portion of Yom Kippur morning and afternoon, in which we read the traditional ritual of sacrifice of animals for the expiation of transgressions of the people of Israel. Remember that double goats, and one goes to be sacrificed and the other will be Azazel, going to the desert. Then we continue with the reading of prohibitions about intimate relations that describe also in Parashat Acharei Mot, and we're going to read that today in the triennial cycle. And then we will touch upon Parashat Kedoshim, which is the next Torah portion from which the Haftarah will come. And in Parashat Kedoshim, we continue with the subject of ethical behavior and ethical living. And we summarize this ethical behavior in 8 principles: regards for parents, sanctification of Shabbat, providing for the poor, immediate payment of workers, kindness and consideration to the deaf and the blind, compassion for the elderly, fair treatment of strangers, and avoiding gossip and tale-telling about others. All this summarized in the book of Kedoshim, the book of Leviticus where we're in. And in this particular Torah reading, we have the greatest principle of all, ve'ahavta lereacha kamocha. You should love your neighbor as yourself. And we're going to study that together during the sermon time. We're going to dip into that particular theme. The prophet Amos that will be chanted today, Saruba Wexler will do the wonderful chanting of the Haftarah, is a young prophet. And we read his chapter 9, his last verses. He is in Judea, and he is a troubled man in a sense that he's troubled by the reaction and the way the people of Israel are behaving. It's a time of certain level of affluence, an age of affluence when many people live in luxury and they have total disregard for the poor, for the alien, for the widow, for the orphan. They are ignored, and the prophet comes and tries to tell people that these injustices cannot be tolerated. And also there is some pagan rituals and worshiping going on in the land of Israel, and he also speaks against those behaviors. So this is quite a remarkable prophet and brings a very clear and direct message to Israel. We're ready now to begin the Torah service, page 139, Ein Kamocha. Ein kamocha v'Elohim Adonai v'yein k'maasecha malchutecha malchut kol olamim u'memshaltecha b'chol dor v'dor Adonai melech Adonai malach Adonai imloch le'olam va'ed Adonai oz le'amo yiten Adonai yivarech et amo v'shalom Av harachamim
היטיבה ברצונך את ציון. תבנה חומות ירושלים, תבנה חומות ירושלים, היא אנחנו מלך רם ונישא אדון עולמים. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה ומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך. בציון תצא תורה, בציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים, ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה תורה, לעמו ישראל ויקדושתו. בריש בי. שונית פאולקלה. אנא אבא. Kadisha Yakira Anai Martus Bechon Behanarachet Behanarachet Belishme Kadisha Yakira Anai Martus Bechon Yeravakotama Tetivtach libi bioraisa Tetashli mishalin delibi Beliba dechol amach Yisrael Letov lechayin velislam. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Echad Eloheinu Gadol Adoneinu Kadosh Shemo. Echad Eloheinu Gadol Adoneinu Kadosh Shemo. Elul Adonai uneromena Shemo Yachdav Lecha Adonai Hagedula veHagevura veHatiferet veHanetzach veHahod Iko bashamayim u'ba'aretz Iko bashamayim u'ba'aretz רוממו אדוני אלוהינו וישכבו
לאדום רגליו קדושו, רוממו, רוממו, אדוני אלוהינו, והשתחוו, והשתחוו, להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Please be seated. Our Torah reading begins on page 687 on your Chumashim. That's the red book in front of you. We are going to touch upon the last part of Parashat Acharei Mot and going into Parashat Kedoshim as the second cycle for the triennial Torah reading prescribes. And it picks up on the theme of concentrating the sacrifice in one place, and also continues then with the prohibition of eating blood, and then continues with the subject matter of intimate relationships and the worship of Moloch. And that is the afternoon part of our Torah reading on the day of Yom Kippur. We are on page 687. Ve'ya'azor ויגן ויאשר חוסים בו ונאמר אמן הכל הבו גודל ללא נחות לתורה כהן קרב יעמוד. Should know it by heart, but I will get it. חנניה ראובן בן מרדכי הכהן ברוך שנתן אותו בקדושתו. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. Baruch hu Adonai Hamavorach. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Hamavorach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol amim v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. ועליהם תאמר איש איש מבית ישראל ומן הגר אשר יגור בתוכם אשר יעלה עולה או זבח ואל פתח או אל מועד לא יביאנו לעשות אותו לאדוני ונכרת האיש ההוא מעמה ואיש איש מבית ישראל ומן הגר הגר בתוכם אשר יאכל כל דם ונתתי פניי בנפש האוכלת את הדם והכריתי אותה מקרב עמה כי נפש הבשר בדם היא ואני נתתי לכם על המזבח לכפר על נפשותיכם כי הדם הוא בנפש יכפר על כן אמרתי לבני ישראל כל נפש מכם לא תאכל דם והגר הגר בתוככם לא יאכל דם. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. The honor of the Levi Aliyah has been given to Bruce Green. Yamot Beral Israel Ben Yitzchak HaLevi Berachal Levi. Baruch Hu Adonai HaMbarach. Baruch Adonai Borach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Rav Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher basha banu l'chol nim natan l'torah totam. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Ve'ish ish mivnei Yisrael. ומן הגר הגר בתוכם אשר יצאו צאת חי עוף אשר יאכל ושפך את דמו וכיסהו באפר כי נפש כל בשר דמו בנפשו
ואומר לבני ישראל, דם כל בשר לא תאכלו, כי נפש כל בשר דמו היא, כל אוכליו יכרת בכל נפש. אשר תאכל נבלה וטרפה, ואזרח ובגר, וכיבס בגדיו, ורחץ במים, וטמא עד הערב וטהר, ואם לא יכבס ובשרו לא ירחץ, ונשא עוונו. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet b'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. We're now on page 688, the beginning of chapter 18, and this aliyah is being given to Jeffrey Levinson. Yamot Chaim betodras v'staya shlishi. Baruch atah Adonai. Baruch it. Baruch. Baruch et Adonai Havarach. Baruch Adonai Havarach le'olam va'ed. Baruch Adonai Havarach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת להם, אני אדוני אלוהיכם, כמעשה ארץ מצרים, אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען, אשר אני מביא אתכם שמה, לא תעשו, ובחוקותיכם לא תלכו, את משפטי תעשו, ואת חוקותי תשמרו ללכת בהם, אני אדוני אלוהיכם, ושמרתם את חוקותי ואת משפטי, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, אני אדוני. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. הציונה בת בן משה רביעי. Baruch et Adonai Hamavarach. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Hamarach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol hamim, v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. אמן. איש איש אל כל שר בשרו לא תקרבו לגלות ערווה. אני אדוני. ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה, אמך היא לא תגלה ערוותה. ערוות אשת אביך לא תגלה, ערוות אביך היא. ערוות אחותך בת אביך ובת אמך, מולדת בית ומולדת חוץ, לא תגלה ערוותן. ערוות בת בנך ובת בתך לא תגלה ערוותן, כי ערוותך הנה. ערוות בת אשת אביך מולדת אביך אחותך היא, לא תגלה ערותה. ערוות אחות אביך לא תגלה, שאר אביך היא. ערוות אחות אמך לא תגלה, כי שאר אמך היא. ערוות אחי אביך לא תגלה, אל אשתו לא תקרב, דודתך היא. ערוות כלתך לא תגלה, אשת בנך היא, לא תגלה ערוותה. ערוות אשת אחיך לא תגלה, ערוות אחיך היא. ערוות אישה וביתה לא תגלה, את בת בנה ואת בת ביתה. לא תיקח לכלות ערוותה, שערה הנה זימה היא.
ואישה אל אחותה לא תיקח לצרור, לגלות ערוותה עליה בחייה, ואת אישה בנידת ואל אישה בנידת טומאתה לא תקרב לגלות ערוותה, ואל אשת עמיתך לא תיתן שכבתך לזרע לטומאה בה, ומזרעך לא תיתן להעביר למולך, ולא תחלל את שם אלוהיך, אני אדוני. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam, asher natan lanu Torat emet, v'chayei olam natan b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Yamot Uri ben Gabriel Vesala Chamishi. Welcome back. Welcome back. Page 691. ברוך הוא אתה אדוני המבורך, Baruch Adonai Baruch Olam Va'ed. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ואת זכר לא תשכח משכבי אישה טובה היא, ובכל בהמה לא תיתן שכבתך לטומאה בה, ואישה לא תעמוד לפני בהמה לריבת הבל הוא. אל תדמעו בכל אלה, כי בכל אלה נדמעו הגויים, אשר אני משלח מפניכם. ותטמע הארץ ואבכות עוונה עליה, ותיכרץ את יושביה, ושמרתם אתם את חוקותיי ואת משפטיי, ולא תעשו מכל התועבות האלה האזרח והגר הגר בתוככם. כי את כל התועבות האל עשו אנשי הארץ אשר לפניכם, ותטמע הארץ, ולא תיקח הארץ אתכם, בטמאכם אותה, כאשר הכה את הגוי אשר לפניכם. כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה, ונכרתו הנפשות העושות מקרב עמם, ושמרתם את משמרתי לבלתי הסוד מחוקות התועבות אשר נעשו לפניכם, ולא תתעמו בהם, אני אדוני אלוהיכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. We're now transitioning from Parashat Acharei Mot to Parashat Kedoshim. We're on page 693. This is our sixth aliyah, and we call upon Avraham אברהם צבי בן חיים. Tzvi ben Chaim. Shishi. ברכו את אדוני המבורך, Baruch Adonai Borach Olam Va'ed. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר כל הדת בני ישראל, ואמרת להם קדושים תהיו, כי היא קדוש, אני אדוני אלוהיכם. איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותי תשמורו, אני אדוני אלוהיכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Ya'amdu. This is a big group. We have, let me get it right. Why don't you offer your Hebrew names, all of you, and welcome from Detroit, of course. Rachalea, Okay. Ya'amot Rachalea bat David. Hannah and David. Chana Hannah, bat Bat Gittel, and Shmuel. Rabbi. Harav
Rachel bat Chana v'David. Jack. Yaakov ben Nachman. Baruch. Page 694, verse 4. Baruch hu et Adonai hamvarach. Baruch Adonai Morach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam. Asher bachar banu mikol hamim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Al tifnu el ha'elilim Elohei masecha lo ta'asu lachem. אני אדוני אלוהיכם, וכי תזבחו, סבך שלמים לאדוני, לצומכם תזבחו. ביום שמחכם יחל וממחרת, והנותר עד יום השלישי, באש יישרף, ואם אכול יחל ביום השלישי, פיגול הוא לא ירצה, ואוכליו עוונו יישא, כי את קודש אדוני חילל, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. ובקוצריכם את קציר ארצכם, לא תכלה בעצתך לקצור, ולקט קצירך לא תלקט, וחכמך לא תעולל, עפרת כרמך לא תלקט, לעוני ולגר תעזוב אותם, אני אדוני אלוהיכם. לא תגנבו ולא תכחשו ולא תשקרו איש בעמיתו, ולא תשבעו בשמי לשקר, וחיללת את שם אלוהיך אני אדוני. לא תעשוק את רעך, לא תעשוק את רעך ולא תגול, לא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר, לא תקלל חרש לפני עיוור, לא תיתן מכשול, יראת מאלוהיך אני אדוני. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu et Torah hamet, v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Kindly rise for Chatzi Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ויעמד יברק ירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכו בית ישראל, בגלה בגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה. Barach. יתברך וישתבח ויפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה, בריחו לילה מנחה ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה, תמירם ביעלמה ויאמרו Amot shlamit bat benua veteres maftira. Please be seated for the maftir portion. We're on page 705 with the true maftir. This is chapter 20 in the book of Leviticus. Chapter 20, verse 25. Please be seated. Honor to give Saruba Wexler the maftir haftorah. No, it's Okay. what's the word? Yes.
Right here. You heaved out him, Dane? Yeah. Right there. Hold on. Here the foot. Thank you. Right there. Baruch et Adonai Amvorach. Baruch Adonai Morach Leolam Vaed. Baruch Adonai Amvorach Leolam Vaed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher bachar banu mikol ha'amim. Venatan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. והידלתם בין הבהמה הטהורה לטמאה ובין העוף הטמא לטהור ולא תשקצו את נפשותיכם בבהמה ובעוף ובכל אשר תרמוס הרמה אשר הבדלתי לכם לטמא והייתם לי קדושים כי קדוש אני אדוני ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי ואיש או אישה כי אדוני כי יהיה בהם אוב או ידונימות יומתו באבן ירגמו אותם דמם בם ברוך אדוני, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת והיה עולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נתן התורה. Amen. Kindly rise for Hagba Gelila. Yamedu Magvia v'Hagolel. Bezot HaTorah asher sam Moshe לבני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. מי שברך אבותינו אברהם סבי יעקב ורבקה רחל ולאה הוא יברך וירפא את החולים בחולות בקהילתנו דם חי בן אליסה בן דבורה בת יהושע ישוע בן רחל יוסף חווה בת מלכה לאה חנה בברכה יונתן מיכל בלאה חנה שרה רחל בת שינה דבורה חיאל ברג חיים בן פרל דגלס קרא דניאל בן הדסה רבקה ציפורה בינה בת איטליה מירם בת לונה נחמה בת שמואל בן שולמית בארץ לסר צפין מרדכי בן שפרה חננכה בת ריבליה השושיה בן נעמי סרוסי בת דבורה ליבה בת אלקה חיה אסתר בת שושנה מרדכי אברהם בן רחל ישראל בן שרה נחמה רחל בת אשירה וילפרד סינגר מאיה בת ארילה הדקי נל טבצ'ניק אביגדור בן חווה דוד בן חנה רבקה חנה מרים בת שרה קלמן לב בן בשה דבורה בת משה אריה לב בן חיה שולמית בת יהודה ואסתר ריצ'רד גריפין מרקל צ'רטוק יחזקאל בן מרים שמעיה מתתיהו בן רחל הנשל יצחק בן חנה אורה בת לאה קטריאל פרמיה בן שושנה דבורה בת פריידל גדליה בן חנה קני ון פרלסטון קרל וולטמן אברהם יצחק בן שרה רחל מיכאל חיים בן משה מיכאל בן רבקה ליאורה בת מלכה מייקל גמילה אמי רסל. Okay, anybody else? Okay, anybody else? Refuah Shlema, anybody else?
אוקיי? הקדוש ברוך הוא יברך וירפא את כל החולים בחולות בקהילתנו, ושלם רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש, רפואת הגוף, בתוך של חולי ישראל, שבהי מזוג רפואה קרובה לבוא, השקעה בעגלה בזמן קריב ונאמר אמן. Please now be seated as we will hear the Haftarah for the combination of Parashat Acharei Mot Kedoshim. Saruba will come forward and chant that Haftarah, which is found on page 706. 706. The blessings before the Haftarah are found on the Siddur on page 146. Should I bring the paper? You want me to... Have it. Okay, have it both. I got it. I'll give it to you. Yeah, the brachot are there. Yes. Amos. Pretty close. So, not past it, but so it should. Nope. Should be the one that lines up with Acharei Mot. Hello? No? Yes. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim v'ratza v'dibrem הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. הלא כבני כושים אתם לי בני ישראל נאום אדוני. הלא את ישראל העליתי מארץ מצרים ופלישתים מכפתור וארם מקיר. הנה אדוני אלוהים במלכה חטאת והשמדתי אותה מעל הפני האדמה. אפס כי לא אשמיד את בית יעקב נאום אדוני. כי הנה אנוכי מצווה והיותי בכל הגויים את בית ישראל כאשר יוד בקברה ולא ייפול טרור ארץ. בחרב ימותו כל עמי האומרים לא תגיש ותקדים בעדנו הרב ביום ההוא אקים את סוכת דוד הנופלת וגדרתי את פרסיכם
והריסותיו הקים, ובנייתיה כי מעולם. למען ישרו את שרת אדום וכל הגויים אשר נקרא שמי עליהם. נאום אדוני עושה זאת. הנה ימים באים, נאום אדוני, וניגש חורש בקוצר, ודרך ענבים במשך עזרם, ויטיפו ההרים עסיס, וכל הגבעות תתמגנם. ושתית את שבות עמי ישראל, ובנו ערים נשמות, ושבו ונטו מחרמים, וישתו את עיניהם, ועשו גנות, ויאכלו את פריהם. ונטעתים על אדמתם, ולא ינטשו עוד מאל אדמתם, אשר נתתי לכם, אמר אדוני אלוהיך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות. האל הנאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך. האור לא ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו, רחם על ציון כי בית עיינו, ולנו בת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניך. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בדוד משיחך. במהרה יבוא בהגה ליבנו, על כיסו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו. כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד.
על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה לכבוד ולתפארת על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודיעים לה ומברכים אותה יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. Asher kochech. It's difficult to breathe, absolutely. Asher kochech to Zerubbabel Wexler for reading the Maftu portion and chanting this short but very powerful Haftarah from the prophet Amos. We now turn to page 148 for special blessings for the congregation and the community, and then pray for the state of Israel. יקום פורקן מן שמיה, חנכי ברכה מבכה יריכם זוני רוויכי, וסייעתא דשמיא רעות תקופה. מלכי דלה בני יברכי תכונה יפיש. מרן דבישמיא יהי שכר כל זמן בידם ונאמר אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב שרה יברך ולהו יברך את כל הקהל הקדוש הזה עם כל קהילות הקודש הם ובניהם ובנותיהם וכל אשר להם ומי שומח לבתיכם נזלה חמלי פללו מי שלא נמנה למאור ויין לקידוש ולהבדלה ופעל לרחים וצדקה לעניים וכל מי שעוסקים בצורכי הציבור ובבניין ארץ ישראל באמונה הקדוש ברוך הוא ישלם שכרם ויסיר מהם כל מחלה וירפא לכל גופם ויסלח לכל עוונם וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם עמך ישראל אחיהם ונאמר אמן. אבינו שבשמיים צור ישראל וגואלו אבינו שבשמיים צור ישראל וגואלו. We read together in the Hebrew. Avinu שבשמיים צור ישראל וגואלו. ברך את מדינת ישראל ראשית צמיחת גאולתנו. הגן עליה בעברת חסדך ופרוס עליה סוכת שלומך. ושלח אורך ועמיתך לראשיה, שריה ויועציה, ותקנם בעצה טובה מלפניך. חזק את ידי מגיני ארץ קודשנו, והנחילם אלוהינו ישועה, ועטרת ניצחון תעטרם. ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה, ונאמר אמן. Page 151, Ashrei. אשרי יושבי ביתך, הודי הללוך סלה. אשרם שככה לו, אשרם שאדוני אלוהיו. הילה לדוד, ארוממך אלוהי המלך, ואברך שמך לעולם ועד. כל יום אברכך, אברך שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומחולה מאוד, ולגדולתו אין חקר. גדול ושבח מעשיך, גבורתך יגידו. הדר כבוד הודיך, ודברי נפלאותיך עשיך. זרועותיך יאמר ספרנה. זכר רב טובך יביעו, וצדקתך ירננו. אנו ברחום אדוני רחבה מגדל חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, גבורתך ידברו. תהיה לבני אדם גבורותם ומלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים
וממשלתך בכל דור ודור. איך אדוני לכל הנופלים וזוכר לכל הכפופים. עיניך אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעתו. תח את ידך ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. ואנחנו קראו באמת. רצון יראיו יעשה ואת שבתם ישמע ויושיע. אדוני כל אוהביו וכל השם ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יהללו את שם אדוני כי נשגב שמו לבדו הודו על ארץ ושמיים וירא מקרב לעמו תהילה לכל חסידיו לבני ישראל המקרבו הללויה Avul Adonai Bnelim, Avul Adonai Kavod Baoz, Avul Adonai Kevod Shemo, Ishtachavu Adonai Behar HaKodesh, Kol Adonai Al Hamayim, El HaKavod Yirim, Adonai Hamayim Rabim, Kol Adonai Bakoach, Kol Adonai behadar, Kol Adonai sover arazim, Vaishaber Adonai et arze halevanon, Vayarkideme kemo egel Levanon v'Sirione kemo ben remim, Kol Adonai chotze v'havodesh, Kol Adonai yachil midbar, Yachil Adonai midbar kadesh, Kol Adonai yecholel ayalot, Vayechesov yarod, Uvhechalo kolo omer kavod, Adonai lamavod yashav, Vayeshev Adonai melech leolam, Adonai hoz le'amo yitein, Adonai yevarech et amo. לכך טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו, עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכיה ויושר דרכיה תרתי Please be seated. Shabbat Shalom, everyone. So glad to see you in Shul this morning. Some of you have, this is the first time that you are after a year, if not more. Maybe it behooves us to recite for you a Shecheyanu. How's that? Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Shecheyanu V'kiyamanu V'higianu Lazman Hazeh. May you continue coming to our synagogues, weather permitting, and also COVID permitting. There are three words in this double portion
that are supreme to understand the core of our religion. Those three words are Ve'ahavta lereacha kamocha, translated quickly as love your neighbor as yourself. Ve'ahavta lereacha kamocha. And these words, these three words, throughout our history, have acquired tremendous amount of dispute and meaning. And I would like to present to you two sort of contemporary understanding of these three terms in the way at least I see it. But I will not do that before I call your attention to Rabbi Akiva, who back in his time, reflecting on these three words, Ve'ahavta lereacha kamocha, Rabbi Akiva said, Ze klal gadol v'Torah. This is a supreme, a core value in the entire Torah. And certainly it is. Rabbi Akiva said these three words, but others, of course, disagree with him. And the disagreement began right away. People said, how is it possible to love your neighbor as much as loving yourself? And how can you command someone to love someone? After all, love is an emotion, and you either feel it or you don't. So how can you command to love? And can we really love everyone equally and not discriminate among people? Doesn't it go against human nature to love the stranger? To love the foreigner or the native? Or someone you don't know? People will say that that's a natural action. And that's why this is so controversial. This statement, Ve'ahavta lereacha kamocha, love your neighbor as yourself, is complicated. They say that it would be too much to ask of people to do that. That would be beyond the strength of human beings to do that. And so they translated Ve'ahavta lereacha kamocha. You should love your neighbor kamocha, kamocha. For he is like you. Just as you were created in the image of God, so he or she is created in the image of God. Just as you give yourself the benefit of the doubt, so you should give her or him the benefit of the doubt. Just as you love yourself, so you should love him or her. And why does it say that you should love your neighbor? It should have said you should love humanity. Why dafka your neighbor? Well, I'm sure you agree with me that it's because to love humanity could be very simple. We have seen people on TV saying, I love you, in a broad sense, including everyone. But I think it would be more difficult to say, love your neighbor. That neighbor that plays loud music on Shabbos. That neighbor that goes over the grass when you just planted it. That neighbor that lets the dog go to the bathroom in your yard. That is much more difficult, right, than to say, I love the entire world. Some of the commentators in the Jewish tradition interpret the word neighbor broadly and say that it refers to everyone. That really the neighbor could be anyone, Jew or not Jew alike. It doesn't discriminate between race or ethnic backgrounds or culture or language. And some say that neighbor refers to people that are like you, similar to you, to your values. That debate over who is the neighbor
has been going on for a long, long time, for centuries. And I'm not sure we're going to settle that today. Instead, I would like to leave you with two examples of a peculiar love, where I think this phrase, Ve'ahavta l'reacha kamocha, goes very well. One comes from a colleague of mine, Rabbi Kushner, who offered the explanation for the word kamocha in a very special way. Ve'ahavta l'reacha kamocha, love your neighbor according to your nature. Kamocha. Not like yourself, but according to your nature, the person you are. Because God implanted, says this rabbi, in each one of us the ability to love. It is a precious part of our nature, and therefore, when we love, we are not obeying the commandment of an outside authority, but rather we are expressing a divine quality that was implanted within us at the moment we're born. And that, according to Rabbi Kushner, has an enormous power. And he tells a wonderful story, two stories. The first one comes from a hospital in the United States, actually in the state of New York, I believe. He tells a story of a child named Enrique Lopez, who was born in a hospital some years ago, blind, nearly deaf, and with severely brain damage. And his tiny body was hooked up to a feeding tube, breathing tubes, heart monitors, and according to his doctors, the only outside stimulus that this beautiful baby could respond was pain. But not to his mother. Because the moment the mother walked into the hospital room, the doctors say that Enrique Lopez immediately began waving his arms and legs in excitement. The nurses claimed that this was the only time during the day that he would do that. His mother says that he is responding to her voice. The medical staff doesn't know what to say. They're not sure how much he can hear. They cannot explain how a child so neurologically damaged can be so suddenly aware and connected. And yet, for his mother, it is no mystery. Her son, in his way, loves her. He loves her, and she loves him too. She loves him with a devotion that is too tender and too fierce for us to understand, unless we too have ever loved a child like Enrique. His mother is a poor, uneducated woman, and she has very little to offer to her son except that love. But that is now a small gift. She claims that it is what keeps her alive and connected. It keeps him, Enrique, alive and connected. And that's very much possible. Great story. The second story is closer perhaps to our hearts as a Jewish community. It is a story of the Holocaust, written by the famous writer Primo Levi. The story of Lorenzo. Lorenzo is at camp. He is in Auschwitz, but he's not a prisoner. He is a bricklayer by trade. Primo Levi, who being a chemist in his previous life, is forced to carry heavy buckets of poor concrete and live in a concentration camp. And Lorenzo, without being asked, brings Primo Levi a tin of soup. Can you imagine the danger of doing so in a concentration camp?
Lorenzo and Levi belonged to different castes in Auschwitz. One is a civilian repairman, and the other is an inmate. One has rights, the other doesn't. And he's willing to risk his life to help the Jew. So every day for 6 months, he delivers the soup to the Jewish prisoner. And Primo Levi noticed that the soup was never the same. Sometimes he would find plums, pits, and peels of salami in it. And that is because Lorenzo is going all around camp collecting whatever food is left, risking his life getting into the kitchen in the middle of the night and getting some food and putting in that soup. Primo Levi writes that he was amazed by Lorenzo in that violent and degraded environment to find a person who's helping another person and doing so out of pure altruism, out of pure goodness. This is what simply is incomprehensible. He was like a savior who had come down from heaven. And Primo Levi survived Auschwitz, and he writes about it. And he talks about Lorenzo. And after Auschwitz, he goes back to Italy to find Lorenzo. And he finds Lorenzo, but Lorenzo is not the same. Much to his surprise, when he arrived at Lorenzo's home, he did not find the same person. Lorenzo, who had been so vigorous, so resourceful, so heroic in Auschwitz, now is depressed, withdrawn, indifferent to life. He no longer is a bricklayer. Instead, he spent his days drinking alcohol. Why? Why is it that he changed? In Auschwitz, Lorenzo was a busy man, writes Primo Levi. He was productive. He was a man with a purpose, a man that others depend on. But now that is over. Now there is no one left to be saved, no one left to protect, no one left to depend on him, and therefore he has no reason to live. Soon after Lorenzo died, and Primo Levi was left to ponder over the power of love. What is love? And when does love develop itself? What is the point of the story of Primo Levi? Is that a life empty without love is not life. We may not know how or why we're being given these gifts. We don't know why we possess that ability in the world. But truly, without love, we suffer. And the expressions of love is what we have been unable to do ourselves in modern times for more than a year. And I think that has been one of the critical elements in what so many people suffer through this pandemic, the lack of love, or the demonstration of that love. So I'm encouraging you and each one of us to find ways to express love. The example of Enrique Lopez is dramatic. The example of Lorenzo is also dramatic. The way we respond under the circumstances can save the life of someone. Rabbi Akiva was right. Ze klal gadol b'Torah. This is the greatest principle in the Torah. That love is the true purpose of life. That to love is to live. That's very true. So here are these two stories that contain within themselves the meaning of love in two different set of circumstances. Take them with you, think about them, find your own stories of love, and trying to see in what way we can demonstrate that, or you can demonstrate that love to others. Let these two stories be with you for this Shabbat, as we begin the spring, as we begin
the ability to be outside and perhaps a little bit closer to one another. As always, take care of yourselves. Be careful, but please remember, ואהבת לרעך כמוך. זה כלל גדול בתורה. Shabbat Shalom. Now we turn to page 155 for the last portion of our service this morning. Chatzi Kaddish, kindly rise, and then Eche Kedusha for Musaf. יתגדל ויתקדש מרבה, יעמד דברה קירותי, וימליך מלכותי בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, בגלה בזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעולם עולם והלמיה. יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמד קודשה בריחו לילה מנחה ברכתה ושירתה תוספחתה ונחמתה לאמירן ביומו אמרו אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון כה מלך חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו ביאהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיה מתים אתה רב להושיע מחכה חיים בחסד מחיה מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ידי ומקיים אמונתו ראשוני עפר מי כמוך בגבורות ומידו מלך מי כמוך בגבורות ומידו מלך מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע ונאמן אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיה המתים נריצך ונכניסך יסוד שיח שרפי קודש המקדישים שמך בקודש הכתוב היד נביאך וקרא זה ואמר קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ, כבודו, כבודו מלא מלא עולם, מלא עולם, כבודו מלא מלא עולם, מלא עולם. משרתיו שואלים, משרתיו שואלים, זה לזה. משרתיו שואלים, משרתיו שואלים, זה לזה. איה מקום כבודו, לעומתם ברוך יאמרו.
ארוך כבוד אדוני ממקומו יפן ברחמים ויחונם המייחדים שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד פעמיים באהבה שמע אומרים שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו שנית עיני כל חי והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם ובדברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבתך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד יהיה מלך הדור לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ברוך אתה אדוני האל הקדוש תיקנת שבת רצית אז מסיני הסתברו עליהם אחרי בא הקורבן מיום השבת ישמחו במלכות שמונה שבת איש השם רצנו מה יודעים אנחנו יעקו עמי ברח הטוב שמך שים שלום בעולם טובה ומך שים שלום טובה וברכה חן וחסד ורחמים עלינו ביעקב ישראל לעמך ברכנו אבינו כולנו כאחד ביור פניך כי ביור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו
שים שלום, טובה וברכה, חן וחסד ורחמים ורחמים עלינו, ויעקב ישראל, ויעקב ישראל עמך, תורת חיים ואהבת חסד, ואהבת חסד, וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום ושלום ושלום, איי שים שלום, טובה וברכה, חן וחסד ורחמים ורחמים עלינו, ויעקב ישראל, ויעקב ישראל עמך, וטוב בעיניך, לברך את עמך ישראל, בכל עיר ובכל שעה, בשלומך, היי שים שלום, טובה וברכה, חן וחסד ורחמים ורחמים עלינו, ויעקב ישראל, ויעקב ישראל עמך, יקרא ויקרא שמי רבו, יאמר יברך יהודה ומלך מחר ויכון ומכון וכידו בישראל, בגלה ובזמן קריב אמרו אמן, יהי שמי רבם מבורך לעולם עולם המיה. יתברך וישתבח ויתברך ויגמר וינשא וידבר וידלל שמי קודשה, בריחו לעילם מכל בחר וישור הדעת ושפחתה ונחמתה ומרבה ואמרו אמן. תתקבע צלות ההון ובעתהון לכל ישראל חודם אבוהון וישמעיה ואמרו אמן. יש למה רבה משמעיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו, מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו. נודה לאדוננו, נודה למלכנו, נודה למושיענו, ברוך אלוהינו, ברוך אדוננו, ברוך מלכנו, ברוך מושיענו, אתה הוא אלוהינו, אתה הוא אדוננו, אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושיענו, אתה הוא שהתירו אבותינו, לפניך כתורת אסמים. לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי ארצו, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שמח אלוקינו כהם, וגורלנו ככל עמונם. אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ועושה ארץ, מושב יקרא בשמיים עמו. לכבוד שמך יקריתנו וקבלו כולם את עול מלכותך ותמלוך עליהם מהרה לעולם, וכי למלכות שלך היא למאה תמלוך בכבוד, הכתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר היה אדוני למלך על כל הארץ, ויאמר ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Please be seated. On behalf of the Board of Trustees of the Temple and its clergy, we would like to offer sincere condolences to the families of Judy Eisenstadt, Dr. Malcolm Paul Savedov, Constant N. Meyer. We still recall the lives of David Gray, Tala Lipsius, Jerry Swartz, Blossom Waldman, and David Flaum. The yahrzeit for this week is as follows. I'm just
I shouldn't do this, but I would like to say something about David Eisenberg. Because you're here, the family. I know there are other people that are here, like the Levinstones as well, remembering. But I had the fortune to meet David and his Mechalkel Chaim Bechesed, which is borrowed from Yom Kippur, from the high holidays. He davened that nusach on weekdays, every Wednesday. You get the idea. I'm trying to just read. It's hard for me to go from Shabbos to high holidays. But today, just coincidentally, in his Yortzeit, we read the Torah portion of Yom Kippur. So it connects very well with his life and brings honor to his memory. We recall the lives for this week of the following people: Saul C. Davidson, David Eisenberg, Ida C. Feinstein, Rosalind G. Fisher, Dora Selman Greenberg, Rivka Cannell, Jenny G. Levin, Marilyn Fried Lohr, Fanny Mendveld, E.C. Morgenstern. We also recall the lives of Harry Cohen, Ida Epstein, Martin Glowinski, Anne Carol Gutman, Samuel Lesser, Theodore Levinson, Barbara S. Lane, Sam Chasanoff, Janet Caro Murphy, Charles A. Chaz Zeisman, Harold Cohen, Kate Goldman Gavrilov, Edith Levine, Irene Lewis Midloff, Martin Reingold, Ida K. Gould, Erwin Hoffman, Ethel Lefberg, Jacob Canal, and Doris Levin. Any other name that I haven't mentioned? Nope. Zoom either. So now mourners and those who serve in your side this week will rise and turn to page 184 for Kaddish Yatom, Mourners Kaddish. It Gadal ve'it Kadash Shemer Rabbah. Amen. Ve'alma divera chirutei ve'yamlich malchutei. V'chayechon u'vyomechon u'v'chayei dechol Beit Yisrael. V'agala u'vizman kariv imru amen. Amen. Yehi Shemer Rabbah mevorach le'olam u'lamei olmaya. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לאלה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תעמידם בעלמא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. ועושה שלום ממרומיו הוא יעשה שלום Aleinu ve'al kol Yisrael v'imru Amen. Please be seated. Brief announcements. I would like to begin with a positive note that when May starts, all the B'nai Mitzvah starts. So we have almost every Shabbat of May and 2 out of 4 in June. And also in July, we have B'nai Mitzvah all the way through. I'm not going to go through the entire list, but at least between now and the end of the year, we have about 20 B'nai Mitzvah at Temple Bethel. And some of them, I mean, most of them are just remarkable. Remarkable in the way they prepare, they study with our tutors, but also the preparation for the Divrei Torah. I can tell you that the one that begins next week is just outstanding. An outstanding young man with a great comment about the Torah. We continue studying together every Monday at 10 a.m. on Zoom, the Parasha of the week. We would like you to come and bring your tools and join us tomorrow, 11 a.m., to garden here at Temple Bethel. We have to make our garden look pretty and good and plant some vegetables, I think. Also at 3 p.m. tomorrow we have a wonderful cantorial concert. Cantor in Residence concert. We welcome Daniela Risman, lyric soprano,
as the 22nd recipient of the Richard W. Briskin Concert in Residence Award. She will be on Zoom, or taped, and we'll be able to watch this on Zoom in your own homes, or you can come here. We have a big screen, and we can enjoy that. It's a beautiful, beautiful concert. Our Friday night dinners come back. We invite families to join us. If you have children, they'll enjoy very much. Next Friday, Lag BaOmer Shabbat service led by Rabbi Jeremy Winokur. Rabbi Winokur is being a fantastic rabbi assisting the temple with young families, and he will be present live here next Friday, April 30th, with services beginning at 5:30. We'll have a bonfire for Lag BaOmer before Shabbos, and then we have a picnic and Shabbat services. Join us at Temple at 7 p.m. That's next day. That's May 1st. Yep. At 7 p.m. for a hike, a light hike, and enjoy each other's company as we enjoy the outdoors around the temple. We'll have after that Seudah Shlishit, Mincha, at around 8 p.m. to be followed by Havdalah when Shabbat is over around 8:50. Please join me next Sunday, May 2nd at 9:30 as I do a Tefillin Primer. Tefillin Primer is about 15 minutes on Zoom in which I go over how to put your tefillin. We go over the blessings and we recite the Shema together. If you're a bit rusty on your tefillin, please join me. Take out those old tefillin from your great-great-great-grandfather and give them some use before you check if they're kosher or not. Put them on and join me. May 2nd, 9:30 a.m. on Zoom. Join Men's Club that same Sunday, May 2nd at 10 a.m. on Zoom for the Rochester Airport during the pandemic. It's featuring Andy Moore, who is the Rochester Airport Director. Important information, especially those who couldn't go to their mother's 94th birthday in the land of Chile. I would like to know what happens at the airport. Good. Bring your family to Temple for fun rainbow themes, activities, and treats in honor of Lag BaOmer on Sunday, May 2nd at 10:30 a.m. Sip wine with your friends and help us tend our garden for wine and weed. I'm not sure what this really means now that weed is being permitted in the state of New York. I don't know. Wednesday, May 2nd at 6 p.m. at the temple. It's my kind of synagogue. We need to work on the word, but I think it's kind of wine and weed. I think people will get it eventually. All right. Join us Thursday, May 13th at 6:30 p.m. on Zoom for Bake with Temple Bethel. It's really going very well. This time, blintzes for Shavuot. That will be on May 13th at 6:30 p.m. on Zoom. And come to Temple for some ice cream and stay for our butterfly release on Sunday, May 16th at 12 a.m. I have the perfect bracha for when you release the butterfly. Would you like to know the bracha? I know you do. Go back in your Sidurim to page, I think 62, if I'm correct. I just thought about it. I think if I don't tell you, I'm going to forget about it. For wine and weed? No, the bracha for wine and weed, that's different. Page 65. So count 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam matir asurim. Good. Matir asurim. Translation, praise that you, Adonai, our God, ruler of the universe, releasing the bound. Will that work for that? Let's take a note that we would let the butterflies away, we say this bracha. Matir asurim. That good? All right. And last, our annual meeting on May 16 at 5 p.m. here and on Zoom as well. Very important to have our annual meeting and go over this year. That's the night of Tikkun Leil Shavuot. We will study all night, and we have that live and on Zoom as we do every year.
Those are the announcements for today. No, those are not. We forget to say that the Kiddush is being sponsored, Kiddush to Go, by the Kiddush Fund. If you would like to sponsor the Kiddush, please give us a call. The Kiddush to Go is in that table. You're welcome to go outside. It's a beautiful day. That will help us accomplish a lot of things to demonstrate our love for each other as we talked on the sermon, and also enjoy our Kiddush and be safe. We now conclude our services with Adon Olam, page 187. Adon Olam asher malach b'terem kol yitzir nivra le'yitnaso b'chefzo kol azay melech shemo nikra v'yacharei kichlot hakol levado yimloch nora v'hu haya v'hu hove v'hu yiyeh b'tifara Ve'hu yiyeh b'tifara, ve'hu echad v'yein sheni, lehameshilo leachbira, ve'li reishit ve'li tachlit, ve'lo ha'oz ve'hamisra, ve'hu eli v'chai go'ali, ve'tzur chevli b'yetzara, ve'hu nisi umanos li, Menat kosi biyom ekra, Biyado afkid ruchi, Biyet ishan v'yaira, Bimerochi v'yati, Adonai li v'lo ira, Adonai li v'lo V'shameru b'nei Yisrael et ha-Shabbat. La'asod et ha-Shabbat v'dorotam berid olam. Ve'ini uvein b'nei Yisrael oti le'olam. Yisheshet yamim asa Adonai et ha-shamayim v'et ha'aretz. Uvayom hashvi'i Shabbat vayinafas Hakim barach Adonai Yom HaShabbat v'chadeshehu sabri Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu al netilat yadayim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamotzi lechem min haaretz. Amen. Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom, Shabbat shalom to you at home. Shabbat, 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 Shabbat shalom. Shabbat, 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 Shabbat shalom, Shabbat, Shabbat. Shabbat, Shabbat, Shalom, Shabbat, Shalom, Shabbat, Shalom, Shabbat, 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 Shalom. Good Shabbos. Welcome, Detroit.